שם, אחי. אני ביצע. אנחנו שחיינים יעני. שחיינים, אני ביצע. איפה הטרקטור יעברתי. לאן נהיה לנו עכשיו? וואי, כולו נטוף פה, אחי. וואי, כל הזה הלך. לא הלך, אחי. עכשיו ניתן לו בוסטר. איזה בוסטר? תראה, כל הזה שלך במים. תוציא לו את הפילטר. גם יוציא מים, אה? הכל נכנס בפנים מים. לא, אבל זה אין בעיה, אחי. זה טרקטורון, אחי. בוא נעשה תמונה, בוא. שהטלפון עומד. כן, אתה אומר שכה, פילטר, הכל.